פחד מהקדושים. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. גם פה זה הכל בגנים. תודה רבה. אנונימוס איימו במתקפה על ישראל היום, ומתברר שכבר כמה אתרים נפלו. דוקטור טל פאבל, שלום לך. שלום, שלום. מומחי אינטרנט וסייבר. יש כבר משהו שאפשר לייחס להם מאז שהבוקר הזה החל? השורה התחתונה, מה שאפשר להגיד, שיש כאן הרבה מהומה על לא מהומה. יש הרבה רעש על ועיסוק בדברים שהם לא ממש התקפות, לא ממש פריצות ולא ממש נזק. אז נכון שנפרצו אתרי אינטרנט, חשבונות פייסבוק, מידע דלף, אבל מכאן ועד שואה דיגיטלית, מכאן ועד לייחס לזה דברים שיכולים להפיל מדינה, ארגון או אפילו אדם על ברכיו, המרחק מאוד מאוד גדול, מעטה מאוד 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 פשוט. פרצו חשבונות של פייסבוק לא יום ולא יומיים, נפרצים עשרות אתרים ישראלים מדי יום. כן. העניין הוא פשוט שעכשיו יש כאן צדר של אירועים שכאלה. והדבר הכי משעשע, שהם רוצים למחות על המדיניות של ישראל בשטחים, כלפי הפלסטינים, וצוק איתן. לא, והדבר הראשון שהם הפילו, זה האתר של מרץ. כן, כן, זה אכן היה בשבת. אז מה זה מראה על יכולות הסייבר המתוחכמות שלהם? בדיוק, גם דבר שכזה ש... נו, בסדר, פרצו את האתר. וחשוב באמת להבהיר את הדבר הזה. פרצו את האתר של מרץ. נו, אז זה אומר שחדרו לתוך מערכות המחשב של המפלגה. במידה ופרצו לאיזושהי אתר של חברה מסוימת. לכל היותר זה פוגע במוניטין שלה. מכאן ועד לפגוע במערכות התפעוליות שלה, המרחק הוא מאוד מאוד גדול ואנחנו מאוד רחוקים משם, כך שצריך לקחת את הדברים האלה מאוד מאוד בפרופורציות. כל יום כמעשה שבשגרה, אנחנו יודעים את זה היטב, נפרצים עשרות אתרים ישראלים, נפרצים חשבונות פייסבוק. רק כאן מה שקורה שיש כאן צבר של אירועים שכאלה, שא' הכינו אותם מבעוד מועד, זה לא שפתאום היום באו ופרצו לכל האתרים האלה, אלא הכינו את זה שבועות וחודשים מראש, וב' אני יכול להגיד באמת מניסיון אישי ומבדיקה של הדברים, שיש כאן המון המון מניפולציה על מידע, כי זה חוכמה מאוד מאוד קטנה לקחת מידעים שונים, לקחת אותם משנים קודמות, מאירועים קודמים, או אפילו לעשות משחק הנתונים וליצור כרטיסי אשראי שלא היו ולא נבראו. אז בשורה התחתונה בעצם אין מה להילחץ, להיות זהירים כמו תמיד, אבל לא להילחץ. לחלוטין. אז טוב שלא נלחצנו. תודה רבה. דוקטור פאבל, תודה לך. יום טוב. מאיה. כן, ניתן לך תפריט, נפתח במשולחן, סכום ומפיות, האוכל כבר מוכן. זה כולל